אבל לא רק אמת כמו לפני הבריאה. אתה אומר, נכון, לפני הבריאה היה רק אמת, היה רק אלוהים. עכשיו יש גם אתה וגם אלוהים, אז אולי מה שאני אומר זה לא מספיק נכון. מהצד שהכל נכון? כל דבר שאתה, לא, נכון? זה פשוט, במחשבת הבריאה, בוא נגיד ברמה הכללית, הכל נכון. יפה, אז הנה, אז מה אתה בוחר? אז מה אתה בוחר, שנלך על האופציה, שיש הבדל בין לפני הבריאה לאחרי הבריאה, או שמה אתה בוחר? אין. אם אין, אז אני צודק. גם אין. יפה, סבבה לגמרי, אז גם אין שאלה. תאמין לי. אז אין לי לך, כמו שאתה מילה אלוהים, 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 מה זה? אז אני אלוהים עכשיו. סבבה. ואני הבורא, למה אתה לא מאמין לי? אני אענה לך. זה אומר שאתה לא הבנת את מה שאמרת, אני אסביר לך. מה הכוונה? לא, אנחנו לפני הבריאה ואתה... כן, כן, אתה לא יכול להיות צודק. אתה לא מבין את מה ש... תקשיב, אני אסביר לך. כל מה שאני אומר הוא אמת, כי אין זמן ואין מרחב, וזה מחשבת הבריאה. זה אומר שאתה לא מבין את מה שאתה אומר עכשיו, אני אסביר לך למה. אני לא אומר שאתה לא צודק, אני אומר שאתה לא, אתה מפספס משהו בהבנה. לפני בריאת העולם לא היה אני ואתה. לא היה זה נכון. תבין, אתה אומר, אנחנו לפני הבריאה, ולכן זה נכון. אבל לפני הבריאה אין זה נכון. יש אחד. נכון. אני מוכן לקבל את זה, שכל אחד. אני מוכן לקבל את זה, אני לא נגד לך. אני מסכים איתך. אני מתרגשי. אני מסכים איתך. אני קצת מתרגשת, היא זה אותי. אתה מתרגש מזה שהיא מתרגשת, התקדם קדימה. אז תדע מה אכפת לך ממנה. אם היא מציקה לך, פשוט תדחוף אותה הצידה. אני אדחוף אותה הצידה. טוב, אנחנו בדיון. כן. אני, תקשיב, אתה לא יכול להגיד משפט לפני, אני עכשיו, אנחנו לפני הבריאה, ולכן אני אלוהים, ולכן רק אני צודק. כי לפני הבריאה אין אני אלוהים. כי זה אחד. לא, אדמיין אנחנו. לפני בריאת העולם לא היה שני גופות. לפני 50 שנה שלנו לא היינו קיימים. אז אם אנחנו לפני הבריאה, אז מה שאנחנו עושים, אנחנו עושים מיוט. בסדר, כי לפני הבריאה אין שניים. אז אנחנו לא קיימים. אז אתה עושה מיוט. אתה לא אומר אנחנו לא קיימים, כי אין אנחנו. אין קיימים, אין לא קיימים. אני חושב שאתה אומר, בסדר, אני... ולכן, כל הדיון שלנו מתנהל מפרספקטיבה של הבדל. כי אם לא הבדל, לא היינו מדברים. עכשיו נחזור עוד פעם לסיפור המקובלים. מה זה מקובלים? מקובלים זה תודעה שנמצאת בתוך גוף, לכן קוראים לזה בן אדם. שהיא כל מה שהיא אמרה, שאותה תודעה יכולה להיות בגוף של פרח או גוף של תרנגול, זה לא משנה. מה זה גוף? גוף זה חתיכת בשר, יכול להיות חתיכת בשר לפונקציונליות כזאת, ויכול להיות חתיכת בשר לפונקציונליות אחרת, זה כל מה שהיא אמרה. שהתודעה לא מחויב שתהיה דווקא בצורה כזאת, יכולה להיות תודעה שתהיה בצורה אחרת, זה כל מה שהיא אמרה. זה לא יכול להיות. בסדר, בסדר, אני לא אמרתי שזה יכול להיות או לא. הגוף נמנה לפי הנשמה, נגיד. בסדר, בסדר. לגיטימי לגמרי שתגיד שזה לא יכול להיות. לגיטימי, אני מדבר על הדעה שזה ששפריית רצונות לא משנה שהם משתנים, כאילו עם כל ה-5,771 שנה שעברנו כבר, או לא משנה אם יש זמן, אפשר להשחיל מילה? אי אפשר. יש הפסקה, תשחיל 100 מילים. כן? עוד שתוכל, אחר כך בזמנך. אתם, הגוף הוא לא נברא וממנו נברא... שנייה, למה אי אפשר? כי כל מה שאתה יכול לעשות זה להגיד לו שהוא לא צודק, להגיד לו איך אתה יודע. מה שאני יכול לעשות זה להגיד לו גם אם אתה צודק אתה טועה. הבנת את ההבדל בינינו? יפה, עכשיו תתקדם. אוקיי, אבל תראה, אני לא נכנס עכשיו לשיחה עם מה שהיא אמרה זה נכון או לא. אני רק רוצה להסביר מה זה מקובלים. מקובלים זה תודעה. יש אלוהים, לפני הבריאה הכל היה אחד, נכון? עכשיו, הדבר הזה התפצל למלא דברים. אחד מהם זה תודעה. התודעה הזו נמצאת בתוך גוף של בן אדם, שמדבר איתך. ואומר לך, מה שלא נשיג, לא נקרא לו בשם, ומספר לך סיפורים, וגם אומר לך, אני לא המקובל הראשון, הוא היה מקובל לפני. זה בסך הכל מקובל, זה התגלות של אלוהים. כמו שעכשיו אם בא כלב ונובח, זה אלוהים מפעיל אותו, גם מקובל זה אלוהים מפעיל אותו. אבל המקובל הזה הוא לא שונה מכלב שנובח, תכלס. אלוהים רוצה שהכלב ינבח, ואלוהים רוצה שהמקובל יצא לך נביחות של קבלה. לא שונה בתכלס. ואותו אלוהים שעושה שהכלב ינבח ושהמקובל ידבר איתך, הוא גם עושה שאתה תחשוב שהמקובל יותר חשוב מהכלב. נכון? למה הוא עושה זה? לפי תפיסות המציאות... שלך, מה אתה חושב? לפי תפיסות המציאות שלי אף אחד לא קיים כאן. עוד יותר טוב, אבל אז... יש רק בורא. אבל עוד יותר טוב. אבל גם אז, אם יש רק בורא... אם יש רק בורא, אז בכל מקרה אין הבדל בין מקובל לחתול, נכון? כן. אז, ואם יש רק בורא, אז גם אין הבדל בין פרח לבין אדם, נכון? ולכן מה שאומר זה גם נכון. גם הבורא הזה רוצה... אבל יש רק בורא, אבל יש רק בורא.
אבל יש רק בורא. יש רק בורא. אז אין פרח ובן אדם. אין פרח, לא. אז נקרא אותו פרח או בן אדם שאני קורא אותו בורא, רוצה להביא אותו אליו. מה זה שאתה קורא אותו בורא? מה זה נקרא יש רק בורא? פירושו שעכשיו זה כמו לפני 6,000 שנה, נכון? בדיוק, נכון. אז אם עכשיו זה לפני 6,000 שנה, אז כל מה שהיא אמרה זה שטויות, אבל גם כל מה שאני אמר זה שטויות. סתכל. אם עכשיו המציאות שלנו נשארה ללא שינוי בדיוק כמו לפני 5,900 שנה, בסדר? אם עכשיו המצב הוא בדיוק, זה בדיוק למה שהיה לפני 6,000 שנה, נגיד. זאת אומרת, שמה שהיא אמרה שתודעה יכולה להתגלגל בפרח זה שטות מוחלטת, כי אין פרח, יש רק בורא, כי לפני 6,000 שנה לא היה פרחים. אבל גם מה שהמקובלים אמרו, שזה לא יכול להיות, שרק בתוך בן אדם גם הם טעו, כי הם בן אדם, אין תודעה אפילו. לפני 6,000 שנה לא היה תודעה, היה רק אלוהים. אפילו תודעה לא הייתה, היה אלוהים וזהו. אז זאת אומרת שכל מה שהמקובלים אמרו, כל מה שהתורה אמרה, הכל זה שקר, גם אני שקר, גם אני שקר, אבל כולם שקר. מהצד שיש רק אלוהים, כולנו טועים. אין קרדיט לאף אחד. אני צודק או לא צודק? אתה טועה לפי מה שאתה אומר. במה? אתה סביר במה? לא, רק לפי מה שאתה מדבר. במה? כמו שאמרת את כל, אתה טועה. למה? כי? מה אמרתי? תחזור על המילים שלו, תקח את ההקלטה אחורה, תשמע מה אמרת. אחר כך אנחנו נעשה את זה בזמן. אני אסביר לך מה זה, תקשיב. את לחוצה? מה את לחוצה? תעברי בבקשה לשם. תקשיב, תקשיב. רגע, תקשיב. תקשיבו. תקשיבו שנייה. תקשיבו. תלמדו איך המנגלן עובד. אם אני עכשיו לוקח את הווידאו, ואפעיל אותו עוד פעם, מה יקרה? אני אשמע עוד פעם את מה שאמרתי. אבל אני לא יבין שזה טעות. אתה שמעת את מה שאמרתי, ואתה חושב שזה טעות. אז תסביר לי למה זה טעות. זה לא עזור שאני אשמע את זה מהפעם. למה? כתוב, ככלב אשף על כאו, כן, כסיל שונה בעיוולתו. אני יכול מאה פעם לשמוע את זה, ולהישאר בטעות שלי. אתה חושב שאני טועה. אז תסביר לי, כדי שאני לא אשמע, כדי שאני לא אתאה עוד פעם ואגיד איזה חכם אני. כי מה יקרה? אם עכשיו אני אשמע עוד פעם את הווידאו, אני אגיד, תראה איזה חכם אני, תראה איזה חכם. אתה אבל אומר, תראה איזה חכם, זה טיפש. הוא רק לא קולט שהוא טיפש. אז תסביר לי אתה למה אני טועה. מה אמרתי שהוא לא נכון? על פי כל הדברים שאמרת, אתה טוען שאין שום מציאות וכולנו טועים בעצם. אני לא אמרתי, אמרתי מהצד שאתה אומר שעכשיו אנחנו כמו לפני הבריאה, אז היא טועה, אבל כולם טועים. ומהצד יפה, אתה גם טועה. לא, נכון, מה, אמרתי, תפיל את הווידאו, תראה שאמרתי שגם אני טועה. אמרתי את זה. נכון, סבבה. אם אנחנו באותה מציאות מאז ועד היום הזה, אז עדיין כולם טועים, וגם אתה טועה. מצד שני, מצד שני, להגיד שכולם טועים, זה גם להגיד שכולם צודקים, כי אז זה משמעות לצודקים וטועים. יפה. אבל איך התחיל הדיון הזה? מתוך הנחה, עכשיו אתה מסכים לזה שכולנו טועים וכולם צודקים באותו מידה? כן. עכשיו, אבל כשהעלית את השאלה, אתה הנחת שמה שאריזל אמר, זה יותר חשוב ממה שהמשוגע אמר. אני עדיין מניח. למה? לא, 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 אל תעשה זה, תקשיב. אני תשובה, מה אני יכול להגיד לך תשובה? ככה זה. ככה זה? כן. סבבה. רגע, אתה חושב שזה לא תשובה? ככה זה לא תשובה. מה שאלתי? אתה חושב שזה לא תשובה? זה בעיה שלך. עכשיו אני רוצה לדבר איתו. תקשיב. לפני 20 שנה, אתה גם חשבת את זה? כן. לפני 30 שנה, לפני 30 שנה אתה ידעת שמה שהמקובלים אומרים זה יותר טוב ממה שמישהו אחר אומר? אם היית עכשיו שנולדת, היית בן שנה, אומרים לך מקובל ואומרים לך סוכריה, מה היית בוחר? אתה סוכריה? לא. רגע, רגע, זאת אומרת, מה גרם לך להבין שמה שהמקובל אומר זה יותר טוב ומה שמישהו אחר אומר? לימוד מסוים. זה לא ככה זה, זה לא שאתה נולדת אוטיסט, אתה אומר תראה אוטיסט, הוא מגיל קטן ככה הוא. אין לי מה לדבר איתו. ככה הוא, כמו שאני לא מנסה לגרום לבן אדם לרחף באוויר, אני לא מנסה לגרום לאוטיסט להבין אותי. כי הוא מראש לא היה איתנו אף פעם. אבל אתה פעם היית במקום אחר. יכול להיות שאתה צודק, יכול להיות, אבל פעם היית במקום שונה. זאת אומרת, אתה לא מאז ומעולם חשבת שמקובל עדיף מבן אדם רגיל. מה קרה? אתה למדת משהו מסוים, שיכול להיות שהוא נכון, יכול להיות שהוא לא נכון, שהוא גרם לך להבין שמקובל זה יותר טוב. ואני שואל, מה הדבר שלמדת שגרם לך להבין שמקובל זה יותר טוב? עד כדי כך שכשאני שואל אותך למה, אתה כבר לא זוכר למה. אבל מה היה הדבר שמלכתחילה גרם לך לחשוב שמקובל יותר טוב? מה הסיבה? כי מה יש במקובל שאין בבן אדם? שנייה, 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 שנייה. ולמה הדיון הזה רלוונטי לכולם? כי כל אחד ואחד יש לו איזה מקובל שהוא מאמין בו. מבחינתי השכל שלך, לא משנה. יש לך, כל אחד יש לו איזה משהו שאומר לו, אם אני חושב ככה, אז זה בטוח נכון. כל אחד יש לו איזה אחיזה במשהו.
עכשיו, השאלה היא, זה למה אתה חושב שמה שהשכל שלך אומר לך, זה יותר הגיוני ממה שהמשוגע אומר לך? למה? מי החליט? אולי מה שהמשוגע אומר, המשוגע זה הפוך. אולי כל מה שהשכל שלך אומר זה טעות, ודווקא ההפוך שלו נכון אולי. לכן הדיון הזה הוא בעצם לבוש של משהו אחר. עכשיו בוא נמשיך ב... לבוש של מה? לבוש שכל אחד צריך להתבונן לתוכו, וכל אחד בתוכו יש איזה משהו שהוא בטוח שהוא נכון. עכשיו, השאלה היא, זה למה אתה בטוח שזה נכון? אולי זה לא נכון. אני לא בטוח בכלום. מדהים. אתה הגעת למנוחה ולנחלה. אבל אתה בטוח שאתה לא בטוח. כי אם לא היית בטוח בשום דבר, גם לא היית אומר את זה. עכשיו בוא נתקדם. כן, אז מה גרם לך ללמוד? מה היה הלימוד שהביא אותך להבנה שמקובלים מה שהם אומרים, זה בטוח נכון? כי בדקתי שני הצדדים. איזה צדדים בדקת? למה לא ולמה כן. אוקיי, בדקת שני צדדים, יפה. האם יכול להיות שיש עוד צדדים שלא בדקת? האם בדקת את כל... תראה, בעיקרון יש רק שני צדדים. שנייה, שנייה, בעיקרון או שכן או שלא. דבר, בדקתי את שניים. אבל האם בדקת את כל ההיבטים של כל הצדדים? כאילו, את כל האופציות, למה לא? בדקת את כל האופציות האפשריות? אי אפשר לבדוק אמרה, נכון? אני לא חושב שצריך לבדוק את כל האופציות, כאילו, אני חושב... לא, לא, לא צריך לבדוק, אוקיי. אני חושב שזה גם משהו מאוד מאוד פנימי, כאילו, זה, כאילו, אתה מגיע לתובנה מסוימת, או כאן, בלא, או כאן, בכן. אוקיי. ואחרי שעשית את הבירור במקום כזה, ואחרי שעשית את הבירור במקום כזה, אתה עולה למשהו, שאתה שם. ואתה אומר, אני דווקא מאמין לו. מתוך הבירור של שני הצדדים, לא מתוך כאילו... אני מסכים, אני מסכים איתך. עכשיו תראה... עכשיו, וזה כבר לא... זה ברור נתנו לדיון, כי הבנתי את זה קודם. נכון, נכון. לא הופך לשאלה, לא הופך לחקירה. אתה אומר כזה דבר. זה מציאות... זאת עובדה קיימת. כמו שיש שולחן, אני מבין שככה זה, כי בדקתי פעם אחת, הגעתי למוחלטות וזה נגמר. נכון? אני מס... איך שאמרת? מה שלא מושג, לא נקרא לו בשם. אבל ברגע שהשגתי אותו, ככה זה. אני מסכים איתך. אבל תתבונן, מה הוא אמר? הוא אמר, בדקתי, גיליתי שזה עובד, כאילו גיליתי שככה זה. לא, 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 אני מתכוון באנלוגיה לתהליך. סליחה שנייה, אני רוצה ללמוד, כאילו, מה אמרתי? הוא אמר שהוא ישב עם עצמו לפני איקס זמן, שאל, האם מה שמקובלים אומרים זה יותר חשוב מה שאחרים אומרים, יותר גרוע ממה שאחרים אומרים, או יותר טוב, או שווה? איך אפשר לדעת? הוא הסביר לך מה עשה. זה שאלה אחרת. איך שלא? הוא ישב, הוא מספר לי, הוא מספר עובדה. לא, אני שואל את הסתם, שאל. אז אחר כך בהפסקה תשאל אותו. אז אחר כך בהפסקה תשאל אותו. עכשיו נתרכז. כי שים לב עוד פעם אסטרטגית, אתה תמיד מנסה להרער. אני מסכים ומסביר לו שזה טעות. אתה חייב להבין את השיטה. בסדר, אני בערך של טיפשים, נניח. כי אתה לא מסוגל להכיל, אתה אומר לא, אני צודק רק אם הוא טועה. אני צודק גם אם הוא צודק. עכשיו מסתכל. קיבלת הנגד. אה? אני בעד כולם ועושה מקיף יותר גדול. אני מסכים עם כל האופציות ומקיף את זה בעוד הקפה. תסתכל, אתה אומר, התבוננת בעד נגד, והגעת למסקנה, ועכשיו זה ככה זה וזהו. בסדר. כרגע. בסדר, כרגע. אני גם אומר כרגע. שנייה, קודם כל, מזל טוב שאמרת כרגע, אבל אני רוצה לשים, אני רוצה, אבל אני רוצה שתשים להם. אבל אני רוצה שתשים, אני רוצה אבל שתשים לב למשהו מסוים. אני רוצה שתשים לב למשהו מסוים. קודם כל אמרת משהו נכון. כמו שפעם לא ידעת, והיית בטוח, בגיל 5, היית בטוח שמקובל ושחקן כדורגל, עדיף שחקן כדורגל, ואחר כך היית בטוח, כאילו מה, שחקן כדורגל? מה היית לי מקובל? מה הוא בלבל את המוח? אחר כך, מה, איזה טיפה שהייתי קודם? מקובל זה בטוח טוב. יכול להיות שבסבב הבא שלך תגיד, איזה טיפה שהייתי, איך כדורגל? אני בגיל 15, שאלות של תפיסת מציאות. לא משנה, בגיל שנתיים, בסדר, בסדר. זה מאוד עקרוני, כאילו. לא משנה, הכוונה היא... אני לא סתם אומר, תבין. בסדר, בסדר. זה לא עושה, אני לא רגל בסוכרים. אברהם אבינו התחיל בגיל 3, אוקיי? בסדר. הרעיון הוא... אבל הרעיון הוא, אבל הרעיון הוא, ואני עד היום עוד לא התחלתי לחפש, ואני גם לא רוצה לחפש. אוקיי, אבל תסתכל. אבל בוא נלך לשורש של העניין. החיפוש שעשית אותו, אתה יודע למה יכול להיות שהוא ישתנה? שמסקנת החיפוש תשתנה? כי עשית אותו באמצעות השכל שלך. כל מה חיפוש שעשית, כל מה שאתה בטוח שזה ככה, גם אם אלוהים מדבר איתך, זה בשכל שלך, אתה מבין שזה ככה, ולכן, ולכן. זה הקליט הרגע שנתון. נכון, נכון, נכון. רגע, רגע, נכון. אבל לכן, אתה לעולם לא יכול להיות בטוח שזה ככה במוחלט. זה מה שטענתי מההתחלה. אני מאמין למקובלים שהם בדקו בטוחים. אבל מה לעשות שכל מה שהם בטוחים, זה בשכל. ומי אמר שהשכל צודק? ולכן. למה אתה טוען שזה בשכל?
אז במה הם הבינו את זה? בלי שכל? מעל השכל. בסדר, בסדר, חכה, בסדר, חכה. תודעה של בורא? אני מסכים איתך, חכה, חכה. קודם כל... אני בטוח גם שזה תודעה של בורא. בסדר, חכה. לא אין ספק. סדור על זה 100%. אוקיי, תקשיב. אני... 100%, מה שאתה רוצה. אבל אני לא מבין אותך, כי אני אגיד לך... אתה יודע מה, אני אגיד לך בצד השכל... למה הם ישימו... כן. קודם כל, אתה מהשכל שלך מבין עליהם, אז יכול להיות שאתה טועה. יכול להיות שהם באמת צודקים, תקשיב. איך אתה יודע שאני מבין עליהם מצד השכל שלי? אז אתה גם מבין מתודעה של בורא? אם כן, כי אם כן... לא יודע אם תודעה של בורא, אבל תודעה אחרת. תקשיב, אם אתה... תודעה של בורא, אבל... תקשיב, בעיניך... זה אותו אחד, גם. תקשיב, תקשיב, יש פה כמה תשובות. בעיניך, קודם כל שתדע שגם התודעה של הבורא יכול להיות שהיא מוגבלת. אתה לא יודע שלא. שתהיה הבורא, אתה יודע אם הוא מוגבל או לא. אוקיי. עכשיו שנייה, עכשיו סתכל. בעיניך, בעיניך, התודעה של המקובלים היא יותר מזוככת מהתודעה שלך? בעיניך, עכשיו, מה אתה חושב? שהמקובל יש לו תודעה יותר מזוככת משלך? יפה. עכשיו, האם אתה מבין בשכל שלך שעד שבן אדם לא מבין את המציאות, בתודעה מזוכחת כמו של מקובל, הוא לא יכול להיות בטוח בשום דבר, כן. כי אולי הוא מטע את עצמו. כן. יפה. עכשיו, אתה מבין שהם צודקים, נכון? כן. אבל אתה מבין שהם צודקים בתודעה שלך, שאתה מבין שאתה לא יכול לסמוך עליהם. עכשיו, זה לא אומר שהם לא צודקים.